הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת ואתחנן שיעור השקפה, שיעור מספר 20, עמודים נ"ח עד ס. למדנו בשיעור הקודם את דברי אותו חבר, אותו הלך, שהצטרף לרבי אלעזר ורבי יחא, ודיבר על משה רבנו, שכתוב, ודיבר השם אל משה פנים אל פנים, ודיבר על המדרגה שמשם דיבר, שהיא מדרגה עליונה על כל הנביאים. שהוא יכול היה להיות גם בתוך רצונו וגם לראות דברים עליונים. והם היו צריכים ליפול על פניהם. כמו, ועוד אמר, יהושע כל זמן שהיה דבוק למשה, אז יכול היה לראות כמו במדרגה של משה. אבל לאחר שנפרד ממנו משה, מה כתוב? והפעול יהושע על פניו ארצה וישתחו. זאת אומרת, שפניו לארץ והיה צריך כמו לדבר מתוך עיבוד עצמו. לא שזה מדרגה קטנה, גם זה מדרגה גבוהה מאוד, אבל לא כמדרגת משה. כך שבימיו של משה היה יונק בכל יום מתוך האוהל, ולא היה מתיירא. אחרי שמת משה, אז ויפול יהושע על פניו. ואותו הלך אמר כל זה, כדי לומר להם, אני לא רוצה להגיד דברי תורה מעצמי, ולא הייתי מדבר בדברים כאלה גבוהים, אבל אם אני לוקח את ההתבטלות וההתכנסות שלי בכם, בשביל שאני נמצא בתוככם, אני אסתכל בדברי תורה ולא אהיה מתיירא. הוא יכול להרגיש, אני מלא מכם, הוא יכול להרגיש, אני באתי להיות חלק ממכם, שאתם הכלל ואני חלק מכם. אם באתי רק לקבל מכם, אז אני עלול להסתכל כמה אני מתמלא וכמה לא. וגם בזה יש טעם שבן אדם מרגיש שהכלל ממלא אותו, אז יש בזה דבר גדול, אבל מתוך זה צריך לעשות חשבון ולהיות ביראת הרוממות, כמה הדבר הוא גדול, כמה הוא צריך להתכנס אליו. אז הוא אומר להם, בשביל שאני נמצא בתוככם, אני אגיד דברי תורה, אחרת לא הייתי אומר. הם יושבים ככה, רבי אלעזר, רבי אחא, ואותו ההלך שהם פגשו, ואומר להם דברי תורה, ואת דברי תורה שהוא אומר, אז היום אנחנו לומדים את זה. מה הוא אומר להם? כתוב, ושיננתם לבניך ודיברת בה. אומר להם, שיננת לבניך זה על פי מה שכתוב, חיציך שנונים. מה זה חץ? זה אותה בחינה שיש באדם שרואה את הנקודה המדויקת, באה לחצות את המדרגה ולראות בדיוק מהי נקודה של קו אמצעי. כמו שלמדנו על הנשר. אותה מפגע חץ בי, שאני אעשה את המיעוט של קו אמצעי ולא בבניי. שהם ינסו על החצים הללו. כתוב חציך שנונים. כי אדם צריך לשנן דברי תורה לבנו. בנו זה ההבנה של האדם. וההבנה צריכה להיות שנונה, מדויקת, כחרב בבית צדדיה. מה זה בית צדדיה? גם לדעת את השלילה שבה, דהיינו את הגבולות המאוד ברורים שלה, וגם לדעת את ההשראה האלוקית שלה. גם לראות את החיבור שלה לכלל, וגם לראות את הגבולות שבו היא צריכה לעמוד, ואז יודע את הדבר באופן מדויק. אז תמיד על שני דברים האלה נסתכל, שהם ימין ושמאל, ונראה איך הם מתחברים. השמאל הוא הגבול, והימין זה השראה אלוקית בכל דבר תורה שבן אדם לומד. כאשר לומד באופן הזה, מכניס באותה הבנה חדווה ושמחה של תורה.
ולא יהיה נמצא ליבו בסכלות. שאומר, אני יודע, אבל הוא לא יודע להסביר, הוא לא יודע מה זה, אבל הוא רק מרגיש ככה. אבל לא ככה. ככה לא לומדים תורה. לימוד תורה צריך להיות מדויק, והדיוק חייב להיות באיזה גבול, באיזה מסגרת אתה מדבר, וגם מה הנקודה של החיבור העליון, לאיזה מדרגה זה מתייחס. ככה גם צריך ללמד את מנחה, מבחינה חיצונית. כתוב ודיברת, זה נקרא ושיננתם לבניך. ודיברת בה מה זה? שואל, ותדבר בה מה צריך לומר. שזה איזשהו סוג של הוראה, אומר לא. זה לא סוג של הוראה, זה סוג של מצב. באיזה מצב אתה צריך להיות? ודיברת בה. דיינו שתהיה בבחינת קו אמצעי. לא נוטה לימין ולא נוטה לשמאל. איך ודיברת בה? מצביע לי שמתנהג עצמו שלא ייתה לימין ושמאל. אומר, את אותם דברים ששיננת, את השינונים, דהיינו, ההבנה המדויקת של דברי תורה, הן בבחינת שמאל, שהוא גבול הדברים, והן בבחינת ימין, שם השראת, ההשראה העליונה של הדברים, דהיינו, מאיזה יסוד כללי ורוחני הם לקוחים. תנהג בשינון זה. הפוך אותו לפרקטיקה שהיא ישימה אליך. ואל תישאר רק עם רעיון. זה נקרא ודיברת בה. למה? כי דיבור הוא הוצא מהכוח אל הפועל של הרעיון. אז אם את ההבנה שיננת אותה ואתה יודע אותה, תפוך אותה עכשיו למעשה. זה ודיברת בה. תוציא אותה מהכוח אל הפועל. איך? איפה? איך לעשות זה? אומר, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשכבך ובקומך. מה זה בשבתך בביתך? צריך להנהיג את עצמו בביתו, דהיינו בליבו, בדרך הישר ובדרך תיקון. למה? אומר, כי הוא צריך לתת דוגמה אישית. לכל בני ביתו. יש עוד הבנות שינבעו מההבנה הזאת שהגעת אליה. וההבנה הזאת, אם היא רוחנית, היא נקראת כלל. ואז יש עוד פרטים שצריכים לנהוג ממנה. לכן אתה צריך בביתך לנהוג בדרך ישר, בדרך מתוקן, ואתה צריך לנהוג עם כל בני ביתך בנחת ובשמחה. והרי יש דברים שנובעים מההבנות שלך. ולפעמים זה מציק. למה זה מציק? כי אתה מרגיש שאתה צריך עכשיו להקפיד בחוזקה על דברים, כי אם זה אומר ככה, עכשיו אני אעשה ככה, ואתה יוצא באיזושהי גבורה, זאת אומרת לך, תירגע. תעשה את זה בשמחה. הרי אם קיבלת איזשהם הבנות שאתה צריך לעשות דברים מסוימים, תעשה את זה בשמחה. לא רק בגבורה, לפעול על עצמך באיזושהי כפייה עצמית, ותהיה בבחינת עצבות או הקפדה. אל תהיה כל כך, אל תטיל אימה יתרה בתוך ליבך ומתוך פחד תפעל את הדברים. אלא כשאתה בא לפעול את הדברים, תפעל מתוך שמחה. שיהיה בדרך תיקון. כי אם זה בדרך מתוקן, זה צריך להיות בשמחה. אתה לא יכול להיות בהקפדה כזאת יתרה ובאימה. אתה מפחיד את עצמך שאם אתה לא תעשה יקרה כך וכך, לא צריך. צריך בשמחה, תפסיק לפחות, תפסיק לדבר כמה רע. תראה כמה טוב, גם אם זה דורש ממך איזושהי עבודה. ולכתך בדרך להתנהג בדברי תורה. איך? אומר כמו שיעקב, שהיה בדרך, הנהיג את עצמו בדברי תורה. למה? כי בדרך יש חסרונות. כשאתה יושב בביתך בנקודה הפנימית הזאת,
אז שם אתה עוד חזק. אבל כשאתה יוצא לדרך, אז אתה צריך להתקין את עצמך. איך? כמו יעקב אבינו, דורון תפילה ומלחמה. שאתה צריך ללמוד לתת מעצמך, ואתה צריך להתפלל להשם של הדת שהכל תלוי בו, וגם צריך להילחם ביצר הרע אם צריך, כי הרי הוא יבוא להפריע לך. אבל זה לא בא במקום דברי תורה, ושיננתם לבניך, שהם יהיו משוננים, שהם יהיו חודדים, שהם יהיו ברורים. לכן אומר, דברי תורה הם חשובים מתפילה, כי דברי תורה הם מבחינת מוחין, והלב של האדם צריך לנבוע מדברי תורה. לכן הם חשובים, כי הם המוליכים. ובשורבך ובקומך. בשורבך, שתדע שבשורבך זה מצב של עיבור. יש מצב של עיבור, יניקה ומוחין. עיבור זה המדרגה הכי נמוכה של התבטלות מוחלטת. ישיבה זה יניקה, מצב של קטנות. עמידה בקומך זה מצב שאתה כבר גדול וקיבלת את המוחין. אומר בשוכבך, הכוונה היא שתנהג כמו שאתה שכוב על הארץ, וכל ידיך וזרועיך פסוקים על הארץ, שתנהג בענווה ולא תהיה אז פנים לפני אדונך. ובקומך, כשאתה מרגיש שיש בך משהו שנתנו לך, שיש לך כישרון גדול, השראה גדולה, התעוררות, כוח, תיתן תשבחות לאדונך, שישיב את נשמתך, שכשהנשמה מאירה בך, אז אתה מרגיש גדול, אז תיתן תשבחות לאדונך על זה. ותראה שהקדוש ברוך הוא עשה איתך חסד, והשיב את נשמתך לגופך, שנתן לך הערה שנשמה זה התלבשות של אור בכלי. זהו בשכבך ובקומך. וכשאתה מלאות על ידיך, דיינו שתכפה את יד שמאלך, שהיא נקראת יד קרה, שכל הדברים האלה יבואו לפעולה, כי היד שמאל ודאי תפריע לך. ואתה צריך להראות שהיא חלושה. לכן היא נקשרת, וגם אותה אתה קושר לעבודת השם. כי כשהשמאל מופיע, במה היא חלשה? לא שהיא חלשה בכוח הפיזי שלה. במה השמאל חלש? בהתגייסות שלו לעבודת השם. כי השמאל כשמופיע על האדם, אז הוא רוצה את עצמו. הימין הוא יותר נוטה לעבודת השם, כי הוא בעל אמונה. אבל השמאל הוא נקרא יד קהה, שהיא חשוכה ולא מאיר לה הדרך, לא מאיר לה עבודת השם. לכן צריך לקשור אותה לעבודת השם. את הימין הוא ממילא עובד, שמאל צריך קשירה. ועוד בספר הגדה אמר, יד קור שהיא המלכות הנקראת קור, שאם אתה תקשור אותה לבחינת עבודה, לבחינת החסדים, והרד רק דרך השמאל אפשר להוליד, כי דרך השמאל מולידים, אז בגלל שהשמאל מוליד והשמאל הוא קוטע, אז לכאורה יש גבול כמה אפשר. אבל אם אתה תראה בבחינת יד קור, ותראה שהיא יד קאה ותקשור אותה לימין, אז קור יהיה זרחה. איזה קור? את אותו קור שהסכמת, את אותו שמאל, שהסכמת לצרף לימין, אז אם תלד מצד הקור, מצד הרצון לקבל, הוא יהיה אינסופי. הרצון שלך לקבל יכול להיות אינסופי, אם תדביק אותו לימין. על זה נאמר לו קור יהיה זרחה. כי חסדים, אין להם גבול. אין גבול לחסדים. לשמאל הרצון לקבל יש גבול. הוא אומר לך, לרצון לקבל לא יהיה גבול, קור יהיה זרחה.
אגב כך, בא לפרש לנו על התפילין. אומר שבני הדרום העמידו בסודות שלהם את עניין התפילין. והשאלה בתפילין, האם אתה מדבר אותם מצד התלבשות עוד בכלים, את הפרשיות, או מצד הכלים עצמם. הרי כל התפילין באים לבחינת זעיר אנפין. זעיר אנפין מסודר, חסד, גבורה, תפארת וכן הלאה. מצד הכלים החסד הוא כתר. מצד האורות המלובשים בכלים הוא גבורה, הוא חוכמה. אז אם כתר מצד הכלים, אם חסד מצד הכלים הוא כתר, וגבורה זה חוכמה, והאור של החוכמה מתלבש בכלי של הכתר, מצד התלבשות האורות בכלים, כי לומדים את זה מפרצופיו. אז השאלה היא, הפרשה הראשונה, איך אני מסתכל עליה? אז כבר למדנו שהפרשיות הן מצד התלבשות האורות בכלים. אז אני לא יכול להגיד שהיא כתר, אלא אני צריך להגיד שזה חוכמה. אז בני הדרום אמרו שזה כתר. אמרו, הפרשה הראשונה, קדש לי כל בכור, היא כנגד הכתר, העליון. והיה כאביאך הוא כנגד חוכמה. אז גם עם זה יש לנו קצת בעיה. והיה כאביאך, זאת אומרת שזה יציאת מצרים, שהוציא אותך במצרים, הם אומרים שזה חוכמה, אבל אנחנו אומרים שזה בינה. למה זה בינה? כי כל היציאה לחירות באה מכוח הבינה. ולכן, אומר, הדברים אינם מיושבים אצלנו. רוצה לומר להם, אנחנו מדברים, כמו שאומר בעל הסולם, מצד ההתפעמות שלנו, מצד התפיסה שלנו את הדרך, ולא מצד רק הבריאה ממעלה למטה, אלא מצד העבודה מצידנו, וזו ההתפעמות שלנו בדרך, מצד זה מדברים. הדברים האלה, דברים גדולים, לאחריו, הוא אמר עוד משהו על מזוזות, אבל אני לא רוצה להרחיב בזה. פתח רבי אלעזר ואמר, רצה להראות לו שיש דברים, שני דברים רצה להראות לו. א', שיש באמת דברים עליונים במה שהוא אמר. שבאמת כל אחד רואה ממקום אחר. ויש מקום שהוא לא נכון לראות בו, אבל יש גם מקומות שמדברים משתי מקומות שהם יכולים להיות נכונים. והם לא חייבים להיות, כמו שאומר על בני הדרום, שהם לא נכונים. לכן אמר לו, אני ראיתי בית כתובים שגם לכאורה נראים סותרים זה את זה. רק צריך לדעת ממה מדברים. ואף על פי שהכל במדרגה אחת תלוי. אם כל זה אינה ממדרגה אחת. למשל, הוא אומר, זה דוגמה רק, יש עוד דברים. כתוב, כה אמר השם צבקות. וכתוב, כה אמר הוויה אלוקים. אומר, מה בין זה לזה? מרוויה צבקות, מה זה צבקות? צבקות זה נצח ועוד. וכו, מסביר את זה פה, לא כו, אלא הוויה. הוויה זה זעיר אנפין, זה יסוד. ולכן אומר, הוויה צבקות זה יסוד, שמקבל את הכוח מבית הצבאות, מנצח ועוד. אז הוא אומר, זה קו אמצעי. אז הוויה צבקות זה קו אמצעי, זה ברחמים. אבל כשכתוב כה אמר אלוקים, שאלוקים זה מידת הדין, אז הדבר בא בדין. זאת אומרת, יש שורה מלמעלה שבאה בדין, שורה מלמעלה שבאה ברחמים. אומר, לכן אנחנו נסתכל תמיד מה כתוב, ונבין שאם הנביא אמר, כה אמר השם צבקות, או כה אמר השם אלוקים, או כה אמר עדנה, אז ידע באיזה מדרגה הוא מתנבא, באיזה מדרגה הוא מזכיר את הדברים. ואז היינו יודעים, היו יודעים לאמונה, מאיזה מקום תלוי הדבר, ואיך לנהוג בהם. זה גם קשור בשינתם לבניך. מהי נקודת השינון של אותה בחינה שאותה תפסתי מדברי תורה? אז כל אחד צריך ללמוד באופן מדויק. אחד הדברים החזקים שנאמרו פה, שינתם לבניך, לראות שיש לנו דיוק, דיוק, שצריך בשינון, באותו חץ, צריך להיות בו שני הצדדים משוננים, הימין והשמאל, וזה נקרא לכת בקו אמצעי. איזה שני צדדים?
וגבורה, השראה אלוקית וגבולות שבהם מבטאים את זה. מצוין. השראה אלוקית, איך זה קשור ליסוד עליון, ומהו הגבול, המסגרת שבה מדברים. כאשר אני יודע את שני הדברים האלו, אז אני מכיר את המצב, את הפרט המסוים הזה שדיברתי עליו, בצורה מדויקת. ככה צריך ללמוד תורה. כשלומדים כך תורה, אז הדבר הוא עצום וגדול. עוד אנחנו רוצים לראות מה אמר רבי אחא, כי ישבו שלושתם. זה נראה בעזרת השם. בשיעור הבא, כי גם הרי הלב, גם הלב מקבל כוחות, לא רק הלימוד בשכל. ועל זה ידבר קצת רבי אבא, מה קורה כשהמלך הקדוש מסר את ביתו למלכה. שכל ה... אומר לנו כל הרמחים, הרגמות שלו, הפקיד בידיה, איך הלב צריך להתנהג עם כל הכוחות שנותן לו, נותן לזכר, הזירנפין לנקבה. זה נראה בעזרת השם בשיעור הבא. זה עד כאן היום, תודה.